טוב, אז קודם כל צהריים טובים, שמי עמרי, אני מנהל את תחום החדשנות ברשת אורט, אני מאוד מאוד שמח להיות פה. אנחנו יצרנו עבורכם מספר סדנאות מאוד מאוד מרתקות במהלך הימים המטורפים האלו, בעצם קמפוס לייב. אנחנו כמה כללים ככה כדי שנכיר את המבנה, ואז אנחנו נצא לדרך. אז קודם כל המפגשים יהיו 40 דקות, חשוב לנו לשמור ככה על מסגרת זמן של 40 דקות. כל המפגשים אחרי זה יעלו ליוטיוב של אורט. אפשר להרים יד ולשאול שאלות דרך בעצם שאלות ותשובות, מאוד מאוד חשוב. במהלך המפגש אנחנו נשמח, אני אשמח, ובכלל כל מי שמעביר אשמח לראות אתכם פעילים, שתשאלו שאלות. אז בעצם יש לכם את הכפתור של ה-Q&A, בעצם שהוא עבורכם, לרשותכם לשאול ככה שאלות. תהיה הקלטה של המפגש ודיברנו. דבר חשוב נוסף, ואז אנחנו נצא לדרך. מה צפוי לנו בהמשך? אז בעצם מחר, יום רביעי, יש לנו קלווה למתחילים, בשעה 9:30, של אורנה אליהו תעביר, בשעה 11 ללמוד איך ללמוד, לשבור את ההרגל וליצור הרגלים חדשים, גם סדנה שאמורה להיות מאוד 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 טובה, שהיא נכונה ככה לכולם, אין מתחילים, מתקדמים, זו סדנה שמאוד מאוד נשמח לראותכם שם. ברצועה של 12:30, זה איך להיות משפיען במדיה וברשתות חברתיות, אדר אביאל, סדנאות מאוד מגוונות, ואנחנו נשמח ככה לפגוש את כולכם. טוב, אז אחרי שעשינו הקדמה, בואו נצא לדרך, אני מעלה את המצגת, היום אנחנו נפגשים פה ללמד, ללמוד, לשמוע, וגם ככה לקפוץ למים בטעימה אקטיבית, מעשית, של בינה מלאכותית. אז אני מיד פותח את המצגת ואני אהיה ככה איתכם. טוב, סגי, תסמל לי שרואים שהכל טוב ואנחנו יוצאים לדרך. רואים. יאללה, מעולה. אז בינה מלאכותית, סדנת נוער לבינה מלאכותית. תראו, אני מניח שכולם, כולם שמעו את השם הזה של בינה מלאכותית, זה נכנס עכשיו לכל מקום, בכל דבר. אני אנסה ב-40 דקות שיש לנו גם לעשות איזשהו אישור קו של מה זה בכלל הדבר הזה שנקרא בינה מלאכותית שמשנה פה את כל העולם וככה נכנסת לכל דבר בחיים שלנו, וגם ננסה אפילו לצלול כבר לפעילות אקטיבית, ממש ננסה ליצור בחלק השני בעצם דמות וירטואלית שאנחנו ככה נצא לדרך ואתם תיצרו בעצמכם, אני אלמד אתכם. אז קודם כל, מה זה בינה מלאכותית? בינה מלאכותית היא יכולת מתקדמת של מחשב ללמוד, להבין, לתקשר, לתכנן ולהחליט, יכולות שהיו מיוחדות עד לאחרונה לבני אדם לבד. אני תמיד אוהב לתת דוגמה. אם, אני אקח את זה ככה, אם פעם היינו צריכים, הייתי רוצה לחפש תמונה של קוף שעומד על מגדל בניו יורק, בשדרה החמישית או השביעית בניו יורק. איך הייתי עושה? מה הייתי עושה פעם? הייתי הולך, נכון? כותב בגוגל, בבקשה תיצור לי דמות של קוף הולך על בניין בשדרה בניו יורק. מה הייתי מוצא? כנראה שלא הייתי מוצא. אולי הייתי מוצא תמונות בעצם של מישהו, של קוף, אולי בניו יורק, אבל לא הייתי מוצא את הדמות בעצם, התמונה הרצויה שאני רוצה. למה? כן? כי כנראה שאף אחד לא צילם קוף בניו יורק, על הבניין בניו יורק. ולמה אני מתחיל עם הדוגמה הזאת? כי אם תצאו בדבר אחד בכל ההרצאה 40 דקות האלה, עשיתי את שלי. בעצם היכולת של הבינה המלאכותית היא לייצר, היא ליצור עולם חדש, היא ליצור את התמונה, אם זה תמונה, אם זה סרטון,
אם זה מציאות שאתה מבקש. אם פעם הייתי צריך לחפש מהקיים, היום אני יודע ליצור. בוא נצלול. איפה זה בחיים שלנו כבר? אני רוצה קצת לשמוע אתכם, אני לא יכול לשמוע כמובן, תכתבו בצ'אט איפה זה בחיים שלנו. יאללה, תתחילו. אני כבר אמרתי לכם מראש שבינה מלאכותית היא בכל מקום, אבל בואו תכתבו כזה בצ'אט, בשאלות, בתשובות, איפה זה בחיים שלנו. יאללה, מעולה. נכון, מעולה. אז יש פה כמובן פייסבוק, אפליקציות, עוד דברים. אני רוצה לראות פה, תכתבו את כל הדברים שאתם חושבים. מעולה, טיק טוק כמובן. עוד, מעולה, מעולה. יפה, טיק טוק, בכל מקום, כמובן. אבל יותר מפורט, פייסבוק, נכון, אינסטוש, נכון, מעולה. למה זה בכל מקום? בואו נבין רגע. אני רוצה להראות לכם דבר די מטורף. Waze, Netflix, AliExpress, וכמובן כל הרשתות שכתבתם פה. אני נותן כמה דוגמאות. Waze. הבינה המלאכותית, בעצם זה סוג של חיידק, אני קורא לו חיידק, משתמש בו, שנכנס לתוך הדברים האלה, לתוך האפליקציות, לתוך התוכנות שיש לנו, ובעצם יש לה יכולת מטורפת ללמוד אותנו. אני אקח פה Waze, אתם חלקכם, מי שפה רואה את ההורים שלו נוהג, או נוהג בעצמו, ורואה, שם את ה-Waze, את המקום שהוא רוצה, נכון? היום אנחנו צפונים, אז אנחנו מתחילים בכל מקרה בלבנון או משהו כזה, אז זה לא רלוונטי היום, אבל ביום טוב שה-Waze עובד, ה-Waze יש לו יכולת ללמוד אותנו, נכון? גם להבין לאן אנחנו רוצים להגיע, וגם להציע לנו את הדרכים המועדפות שהיו בעבר. עכשיו זה נשמע לנו טריוויאלי ועל הדרך, אבל זה לא. זאת אומרת, היכולת של המכונה, של אותו חיידק, להיכנס ל-Waze, לדעת לנתח את משתמשי הדרך, את העומס תנועה כדי לשלוח אותנו לדבר הדרך היותר ככה פנויה, ולהציע את הדרכים שאני אהבתי בעבר ואת הקיצורי הדרך, דרך רחוב השקט וכן הלאה. אז בווייז, כמובן באלי אקספרס, מי פה שלא קרה לו, שהוא בעצם גלש, רצה להזמין איזשהו משהו, ומה קרה? הוא פתאום כמובן קיבל את הפרסומות הנכונות ואת הדברים שהוא חיפש בעבר או משהו קשור. זאת אומרת, החיידק הזה למד אותנו, הוא התיישב שם בתוך האלי אקספרס או בכל תוכנה כזו או אחרת, והוא לומד, הוא לאט לאט אוסף נתונים ולומד אותנו. נטפליקס, כמובן שאנחנו מחפשים, הוא יודע להציע לנו אחרי כמה זמן סרטים שאתה אוהב, סרטים באזור, באותו אזור, ככה, באותו ז'אנר, אם אתה אוהב, אז כמובן בנטפליקס. יש פה באינסטוש, בפייסבוק, ביוטיוב, כמובן, בקיצור, בכל מקום. עכשיו, איך זה משנה את העולם? זה משנה את העולם בדרכים, שאנחנו ככה, שזה באמת בכל מקום, שזה בדרכים שאנחנו רוצים לדעת איך אנחנו נעזרים בזה, איך אנחנו משנים יחד, איך אנחנו משתמשים בכלי הזה כדי לעזור לנו לשנות את העולם, כי הכלי הזה קיים. הרבה פעמים מתייחסים לתופעה הזאת שנקראת בינה מלאכותית, ואנחנו ניגע פה עוד מעט, זה טוב, זה לא טוב, אז התשובה היא, זה קיים. זה קיים אם נרצה או לא. ועכשיו, איך אנחנו כתלמידים, כמורים, כאנשים שיוצאים לשוק העבודה עוד איקס שנים, איך אנחנו משתמשים ביכולות האלה של הבינה המלאכותית, שזה כלי עזר, והופכים עם זה לדברים טובים. יש מושג שחשוב מאוד מאוד שתכירו, ודיברנו עליו, דיברנו על לייצר, ואנחנו קוראים לזה מה שנקרא לג'נרט, שהוא היכולת לייצר תכנים חדשים. פעם הייתי משתמש בקיים, וזה מה שיש, היום אני חייב. אני לא חייב להשתמש במשהו קיים, מעולה, אני רוצה לייצר, תכתוב לי, תיצור לי, צור לי תמונה, צור לי לוגו. בעצם העולם השתנה. העולם השתנה בכך שאני כבר לא צריך לקחת מהקיים, אני יכול ליצור בעצמי יש מאין. אז היכולות של לייצר תכנים חדשים בעזרת בינה מלאכותית, הן יכולות מטורפות. יפה. אז יש לי פה תמונה. נשיא המדינה ובנימין נתניהו, ראש הממשלה. אני רוצה שממש הראשונים שכותבים
האם התמונה הזאת היא אמיתית, היא פייק, האם שיחקנו בה? מעולה, יש פה כבר זריזים. יפה. מה, אוקיי, אז יש פה כבר, יש פה כבר תשובות, מעולה, עוד, אני רוצה עוד. מזויפות, פייק, יאללה, אני אלך איתכם. אז תכתבו לי, תתרכזו טוב בתמונות ותגידו לי, איפה הפייק? מישהו כתב פה, זה לא תמונה אמיתית. אוקיי, תצללו טוב. יפה, אז מדברים פה על, או יפה, עליתם על זה, יש פה, יפה. הפנים של נשיא המדינה לא אמיתיים. בוא נראה, אגב, זו התמונה האמיתית, המקורית, לא נגענו בשום דבר, חוץ מאינדוס קטן בפנים. עכשיו שרואים את זה ככה, אתם רואים זה מאוד ברור, נכון? אבל כמובן בעין ראשונית קשה מאוד לראות את זה. עכשיו, אני רוצה רגע להראות לכם עוד דוגמה, ואז נדבר גם על זה. זמרת מתחילה, כולם מזהים, מעולה, יפה. אז מה, איפה, תמונה א', תמונה ב', איפה התמונה האמיתית? א', ב', יפה, יש פה ים תגובות, מעולה, מעולה, מעולה. אוקיי, אז נכון, עליתם על זה מאוד מהר, התמונה, שימו לב, של הזאתי, היא בעצם, כמובן, לא הפנים, היא לא הפנים האמיתיות, אני רגע אחזיר כדי שתראו, זה אותם פנים, אגב, כמו אלו, אתם רואים של נשיא המדינה, בעצם זה אותם פנים. עכשיו, אני רוצה רגע, לפני שאנחנו מדברים על כל הסיפור של יצירתיות, אני רוצה לעצור ולהגיד, אני רוצה לשאול אתכם, ותענו לי, איפה גם האתגרים והסכנות שיש בבינה המלאכותית? נכון, אז כותבים פה בעצם שאפשר תמונות וכל הסיפור של הפייק ניוז, מעולה. אז אני רוצה להגיד לכם, בינה מלאכותית היא כלי עזר, כמו שאמרתי, ואם אנחנו משתמשים בו בצורה טובה, היא יודעת לשרת אותנו. פה ראינו משחק שעשינו עם התמונות, הלבשנו פשוט פנים על דמות, דמות לצורך העניין מוכרת, אבל אם לא הייתי אומר לכם והייתי שם את זה בעיתון, אז יכלנו להעביר את זה ככה, ופייק ניוז זה מושג שמאוד מאוד הוא חשוב כשאתה לומד את בינה מלאכותית. אתה צריך להבין שפייק ניוז זה דבר שמשתמשים בו הרבה בעצם, ואנחנו כמשתמשים בעולם הזה שכולו עם בינה מלאכותית, אנחנו צריכים תמיד לייצר עין ביקורתית, חשיבה ביקורתית, ותמיד תמיד אנחנו צריכים גם לחפש את הדברים הלא טובים שאפשר לעשות מזה. אז אני שם את זה פה, זה שיחה בפני עצמה, מי שירצה ביום חמישי, יש פייק ניוז, ממש, יחידה שלמה על פייק ניוז, ביום חמישי אנחנו נפרסם, ואתם תראו שם דברים מאוד מאוד מטורפים. מה אפשר לעשות בעזרת בינה מלאכותית? אפשר לייצר עולם שמעטים יגידו האם הוא אמיתי, וככל שעובר הזמן, הבינה מלאכותית משתפרת ויודעת ללמוד אותנו, ויודעת לדייק לרמת מציאות מאוד מאוד גדולה. שואלים הרבה האם זה מה לגבי יצירתיות, זאת אומרת, האם זה טוב בכלל, האם זה פוגע ביצירתיות, האם זה עוזר ליצירתיות, מה אתם חושבים? אוקיי, למה עוזר? אוקיי, סבבה, מעולה. אז בעצם יש פה שזה מייצר עולם, מה זה? אוקיי, שזה לא טוב, שזה יכול לפגוע ביצירתיות, יש פה שזה עוזר כי זה נותן עוד כלים, יש פה הרבה תגובות, התשובה היא לא חד משמעית, כל אחד ידע בעצם להשתמש בזה לטוב או ללא טוב, ואני אומר תמיד, חברים, זה שם, אנחנו נרצה או לא נרצה, בינה מלאכותית היום היא בכל מקום. אז אחרי שעשינו מאוד מאוד מבוא, אני רוצה רגע לעשות איתכם איזשהו ניסוי קטן, אני רוצה ללמד אתכם דמות בעצם, בעזרת בינה מלאכותית, בזמן הקצר שיש לנו, ננסה ליצור דמות שקוראים לה אבטר,
בעצם אבטר זו דמות וירטואלית שיודעת לבוא ולתת את הנאום שלה ולתת בעצם את כל מה שיש להגיד, אחרי זה נעשה גם משימה קטנה, אני פותח את האתר אז תישארו איתי. אפשר להתחיל? שלום. זה נעצר. נעצר, אתה רואה? איפה הזום? רואים אותך. מעולה, זה הכי חשוב, בוא נראה רגע. אוקיי, יפה. אני מחפש את הזה. שאתה מוכן תחזיר שיתוף פשוט. טוב, תגידו לי אם אתם רואים את המסך. סגי, רואים? כן, כן, רואים. מעולה. אז אני רוצה להכניס אותנו לעולם שאפשר ליצור בו הרבה פייק, אבל אנחנו ניקח אותו לעולם החיובי, ונתחיל באיזשהו, ואנחנו נלמד לייצר, תגידו לי אם אתם, סגי, תגיד לי אם שומעים, קצר ולעניין, ואז נייצר דמות. אפשר להתחיל? שלום לכולם, קוראים לי דן. אוקיי. לא, לא שומעים. יש פה דמות, אני אחרי זה גם... אפשר להתחיל? שלום לכולם, קוראים לי דן. לא שומעים, נכון? לא שומעים, אתה צריך להוריד שידור ולהחזיר עם אבי. היום נלמד אתכם ליצור דמות בעזרת... כן, כן, כן. בהצלחה. חכו, תישארו איתנו. אפשר להתחיל? שומעים? שומעים, כן. שלום לכולם, קוראים לי דן. אני מנהלת את תחום החדשנות ברשת אורט ישראל. טעויות במקום. אני גר בתל אביב, אבל הלב שלי בצפון. היום נלמד אתכם ליצור דמות בעזרת בינה מלאכותית. בהצלחה. אוקיי, אז ראינו פה דמות שלא עשתה יותר מדי, נכון? היא לא דיברה, היא לא הזיזה פה את הפנים. עכשיו אנחנו ניצור, ממש ניצור ביחד, ומי שירצה יפתח בעצם את האתר, ומי שירצה יצרף איתי. אז לאתר קוראים וידנוז, בחרנו אתר שהוא חינם, זאת אומרת, הוא יוצר דמויות חינמיות. אפשר להתחיל? לחלוטין, אי אפשר להתחיל. שלום. ואנחנו ממש נעשה צעד צעד, אז תפתחו את זה כרגע, הרשמה מאוד מהירה, את כל מה שצריך זה מייל וזה חינמי, בסדר? תהיו איתי, תגידו לי שמתחילים לפתוח, כותבים וידנוז באתר, בגוגל הכי פשוט, ואנחנו יוצאים לדרך. אוקיי. אני רוצה להראות לכם באיזה מהירות אנחנו יוצרים דמות, דמות שקוראים לה אבטר. לא אביתר, אבטר. הרבה פעמים ככה דמויות התלמידים ככה ממציאים לזה שמו. אז אחרי שנכנסתי לוידנוז AI, אנחנו בעצם הולכים, אני, זה נורא קל לזכור, אז גם מי שלא עושה את זה עכשיו בלייב, הוא יוכל בעצם לרוץ על זה ולזכור את התהליך. אנחנו נכנסים לוידנוז. בוידנוז אנחנו עוברים לאבטר. אחרי שלחצתי על אבטר, אני בעצם רוצה לבחור דמות. אנחנו נבחר דמות, אם זה אדם, אוליביה, לא משנה, אנחנו בוחרים. הדמות היא לפי הצורך שאני רוצה. אני רוצה היום לדבר על הסברה, או על חדשנות, או על לספר את הסיפור של בית הספר. אז אני בוחר איזושהי דמות, שאני רוצה. בוא נלך למשל
לך לראשון, לאדם. VidNaz, AI brings your idea to high quality videos with AI. אני אומר את הדמות שלו, אני אומר, מעולה. השלב הבא שאנחנו עושים, אנחנו בעצם אומרים לו, אני משתמש, אני רוצה ליצור את הדמות בעזרת הדמות הזאת. אנחנו עוברים לחלק הסדנאי, מאוד פשוט, תראו באיזה מהירות, וגם תראו איך אפשר לקחת את זה ולהתפתח עם זה. אז בעצם יש לי פה דמות, דמות קוראים לה אדם, לצורך העניין, וכמובן אני יכול להמציא לשם. כמה דברים חשובים על הדמויות האלה? הדמות היא מדברת עברית. היא מדברת עברית, היא מדברת יותר טוב באנגלית, אבל אפרופו הבינה המלאכותית ואיך זה כל הזמן לומד אותנו, זה משתפר מיום ליום. אם אני רוצה עברית, אני משנה פה בעברית וכותב טקסט. אני כותב את הטקסט שאני רוצה. לצורך העניין, שלום, קוראים לי דן, ואני מנהל את תחום החדשנות בבית הספר. סתם לדוגמה. חשוב, תלמידים, כדי שהוא ידבר בעברית, אני חייב ללחוץ בעצם על על השפה, ומצד שמאל, אני מחפש, לא היברו, אני מחפש, ממש מחפש את השפה העברית. בעברית יש לי כמה, יש לי בעצם כמה קולות שאני יכול לבחור. יש לי פה אברי, יש לי פה דיוויד, זה בעצם סגנונות של קול, ואני בוחר, שימו לב. היא מביאה את הרעיון שלך לסרטים באיכות גבוהה. הוא משמיע לאיך הוא ישמע, אני הולך, אני עושה אוקיי. אז עכשיו יש לנו טקסט, ויש לנו את הדמות. הדמות, אני יכול לשחק איתה, אני יכול להזיז אותה ימינה, אני יכול להזיז אותה ימינה, שמאלה, ישר. מה שחשוב, בעצם, זה הרקע. עכשיו, אחרי שיש לי דמות, אני יכול לבוא ולהחליט, אם ביקשו ממני עבודה בתחום החדשנות, בתחום אני רוצה שהדמות שלי תהיה עכשיו בחדר המורים, אז מה אני עושה? אני בעצם, אני רואה שיש פה הרבה שאלות, אני תכף יעצור גם כמובן לשאלות. אני היום רוצה שדן יהיה מנהל בית ספר, אז אני בוחר את הרקע. אני אוסף כמה שאלות. מעולה, אגב, כותבים פה, טוב, נענה על זה אחרי זה, על בינה מלאכותית, על מה זה הולך אולי להחליף, ומה זה מבטל. אני מקווה שאני אהיה לי זמן אולי להתייחס בזה במספר דקות. אז בעצם אני יוצר ככה את הדמות שאני רוצה. אז אחרי שיצרתי רקע, אני רוצה בעצם, אני יכול להוסיף טקסט. להוסיף טקסט, אני עוד מעט אחזור על כל הפעולות. אני יכול להחזיר, בעצם להכניס טקסט, ולמקם אותו איפה שאני רוצה. בעצם המצגת פה, הדמות היום, אני רוצה שתתחילו גם בצ'אט, להתחיל לכתוב איזה דברים, אפרופו מישהו כתב פה שהוא יכול להחליף ויכול להחליף אנשים, והבינה המלאכותית תחליף אנשים ונדבר על זה עוד מעט, איזה דברים אפשר לעשות עם הדמות הזאת, עם האבטר, איזה דברים אפשר לעשות, איזה דמויות אולי זה יחליף אולי בעתיד, כמו שכתבו פה. אז בעצם יש לנו, אחרי ש... אני בעצם יכול להוסיף טקסט, ואני יכול להוסיף רקע. אני יכול להחליט, יש לי פה המון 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 רקעים, אם זה מורה, אם זה education, אם זה בעצם חינוך, אם זה coffee shop, אם זה טכנולוגיה. ובכל אחד דבר כזה, אני יכול להחליט. היום אני רוצה שהדמות שלי תהיה רופא, אז אני בעצם לוקח אותו לבית החולים, ומייצר, מייצר לו סביבה, סביבה, סביבה רפואית, ובמקרה הזה אני כמובן אחליף דמות. שואלים פה האם אני יכול בעצם לשים דמויות שאני מעלה. התשובה היא כן. אחרי שיצרתי את הדמות, ואם אני רוצה מראש שהרקע לצורך העניין יהיה תמונה של בית הספר,
תמונה שלי, תמונה של הבית, תמונה של החוג, לא משנה, אין בעיה. איך אני עושה את זה? יש פה את כל הסיפור של להעלות. עוד מעט אני אראה לכם איך מעלים, אבל לפני זה יש פה גם להעלות את הקול שלכם, בסדר? כי גם את זה שואלים, איך אני בעצם מקליט את הקול ולא הופך את זה לקול טכני. אז אם אני רוצה, אני מכניס קובץ, בסדר? של מעלה קובץ מראש של הוויס, ובעצם שלי או של הקלטה שאני רוצה, ויודע ליצוק לתוך התוכן של בעצם לפנים. זה גם משתמשים בזה הרבה. אז אני גם יכול להעלות את התמונות ורקעים שאני בוחר, גם אני יכול כמובן לשים את הקול שאני רוצה, וזה עולם שלם. אנחנו ניגע אולי בפסיק ממה שזה הדבר הזה יכול לעשות. אנחנו יכולים לשלב פה מוזיקה, אנחנו יכולים לשלב פה כל מיני אימוג'י, אנחנו יכולים לשים פה רקעים כמו שאמרתי, אנחנו יכולים כמובן להוסיף דמויות שבעצם יודעות לדבר אחת עם השנייה, או מציגים איזשהו נושא אחד עם השני, וגם כמובן אני יכול למקם אותם איפה שאני רוצה. חוזר רגע, אני עושה עכשיו שוב פעם, אתם מביאים פה דברים ממש נכונים, אני יכול לשים, כן, אני יכול לשים כמובן את הפנים, אני יכול לשים את כל בעצם מה שאני רוצה, אני רגע חוזר כדי שתראו את זה, ואז אני רוצה רגע טיפה לדבר על האתגרים, וראיתם עוד שנייה, גם נגמר לנו הזמן. אם אפשר לשים פנים של חבר. אפשר לשים איזה פנים שרוצים, בעצם הפנים הם פנים שאתם מחליטים, אתם צריכים להעלות את זה משולחן העבודה, ואז אנחנו בעצם יכולים להלביש את הפנים איפה שאתם רוצים. אוקיי? אז התשובה היא כן. איך אני עושה את זה שוב? פתחתי את הוידאו זה AI. נורא פשוט, מבקש את המייל, ואז אני הולך פה בעצם לאבטר. באבטר אני בוחר דמות, חלקכם כבר התחלתם, כבר מתחילים לעשות את זה, בוחר מאחד הדמויות שאני רוצה, אוקיי? ואני לוחץ, אני רוצה שאני קריאי בעצם ליצור את הדמות שאני רוצה, אני בחרתי אותה למשל, שוב, ממקם אותה, איכן שאני רוצה, כותב את הטקסט, עכשיו הרבה פעמים תלמידים, שימו לב, אם אני כותב טקסט בעברית ולא משנה פה לעברית ומשאיר את זה באנגלית בטעות, אז הדמות לא תדבר. אני הולך לעברית, בוחר וגם פה, מביאה את ויוצר בעצם את הדמות. אחרי שכתבתי, אין לזה הגבלה, איזה טקסט שאני רוצה, אני בוחר את הרקע שאני מתעניין בו, אוקיי? אם זה סביבת בית ספר, אם זה במלון או בכל מקום, וכשאני בטוח, וכשאני אוהב את הדמות, ואני חותם עליה, ואני רוצה ככה לשחרר אותה לעולם, אז בעצם שימו לב, אני לוחץ פה, ואז הדמות מתחילה לייצר. כשאני מייצר, אחרי שאני בעצם, אני אראה לכם בעצם, זה לוקח קצת זמן, זה גם תלוי במהירות של האינטרנט, וגם כמות המלל שכתבתם, הוא בעצם מתחיל עבודה, והוא מתחיל בעצם, יש פה דמויות ככה מעבר, יש פה דמויות, שימו לב, זה תלמידים יצרו, הדביקו פה, אתם רואים פה איפה, סגיר, רואים את החץ, נכון? איפה שהחץ, בעצם זה תלמידים יצרו, ואיזשהו סרטון תדמית לאחד המקומות, והדמות פה מדברת שהיא בכלל על קייק כזה, יש פה המון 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 דברים שתלמידים בעצם יודעים לעשות, והנה קיבלנו את הדמות, שלום לכולם, תראו את השפתיים כמובן. שלום לכולם. אוקיי, כתבנו לו רק שלום לכולם. שלום לכולם. מלל מלא וטקסט מלא, אז הוא היה אומר את מה שאנחנו רוצים. זה, התוכנה הזאת היא רק, בעצם טעמנו רק ממש דבר קטן מכל העולם הזה שנקרא בעצם דמויות וירטואליות. אני עושה לכם ספוילר בעצם למפגש של יום חמישי. ביום חמישי אנחנו ממש נתעסק בפייק ניוז, איך מייצרים
חדשות. Welcome to this video news template. Create videos to report breaking news. The video starts here. Add your channel's logo and improve the identity of your channel. Tell key information, including who, what, when, where, and why of the story. Use clear and concise language to keep the content. אתם כותבים פה מעולה. החדשות האלה הן נכונות, הן לא נכונות. נכון, כמובן שהן לא נכונות. כמובן שמייצרים אותן מאוד מהר, ואני רוצה רגע להתעכב, ובזה אנחנו כבר נגמר לנו הזמן, ואני אחזור על כמה דגשים חשובים מבחינתי. הדמויות האלה בעצם הן דמויות שיודעות ליצור עולם, וככל שהטכנולוגיה והבינה המלאכותית מתקדמת והולכת ונכנסת עוד ועוד ומשתפרת, היכולת שלנו להבדיל בין העולם האמיתי לצורך העניין לעולם שנכנס אלינו המיוצר בעזרת הכלים האלה הוא לאט לאט מטושטש, וזה שם עלינו המון אחריות. זה, שאלו פה האם על פנים ומה אפשר לשים, אנחנו כמחזיקי המידע הזאת, שזה, המידע הזה שנקרא בינה מלאכותית, וזה כלים שנכנסים היום לכל דבר בחיים, יש לנו הרבה אחריות, ואנחנו צריכים לנהוג בדבר הזה באחריות. יש הרבה סרטונים של פייק ניוז, ונדבר על זה ביום חמישי, שאתה שולח סרטון, הוא נראה אמיתי לגמרי, ואז אתה רואה שיצרו אותו בעזרת כלים של בינה מלאכותית. יש דמויות של אבטר, שאם היינו עובדים על זה עוד קצת, הייתם רואים דמות שכמעט ואי אפשר לדעת כשהוא מזיז את הפה, האם זה אמיתי או לא. אז איזה מלל אנחנו מכניסים לו? איך אנחנו משתמשים בבינה המלאכותית? זו אחריות של כל אחד ואחת מכן. עכשיו, אני עושה איתכם רגע, שואלים פה, שאלו פה, התחילו לכתוב פה, איזה דברים, איזה מקצועות ייעלמו, אוקיי, שימו לב, ואיזה מקצועות הבינה המלאכותית תחליף. בואו נראה, בואו תכתבו חמישה דברים שבינה מלאכותית כבר הולכת מבחינתכם, לידיעתכם, להחליף. אוקיי, תתחילו לכתוב. אוקיי, כתבו פה מורה, מה עוד? אוקיי, נהג כאילו אוטומטי, נכון, אני מניח? עוד, מרצה, יכול להיות. עוד, איזה דברים? בינה מלאכותית. יפה, עכשיו רגע נעשה ניסוי. בצ'אט GPT, אם כשאתם כותבים בצ'אט שלכם או בקלוד, לא משנה איפה, באחד מהבוטים שאתם עובדים איתו, תבקשו ממנו את החמישה בעצם מקצועות שהולכים אולי להיעלם. מה הוא כותב לכם? תעשו, בואו נראה. אוקיי, אז הכל, בואו נהיה רגע יותר ממוקדים, ועוד מעט אני אגיד לכם מה הוא לא יחליף לעולם. מה הבינה המלאכותית לא תחליף לעולם? לא תחליף לעולם. אוקיי, אז יש לנו פה מורה, נהג רכבת, בעצם קטר, נכון? יש לנו נהג רכבים, כי הם הופכים להיות בעצם אוטונומיים, יש פה מרצה, אוקיי, עוד דברים, מה הבינה המלאכותית מחר בבוקר הולכת להחליף? עורכי דין, שאלה, פסיכולוג זה לא יכול להחליף, רופאים, אז תראו, רופאים, עוד, תכתבו לי שלושה, מעולה, סבבה. אוקיי, נכון, יש פה באמת הרבה דברים. שחקני כדורגל, שאלה. יש נבחרות שהייתי מחליף אולי, אני לא אגיד איזה, אבל יש מצב שיש שחקני קבוצת נבחרת כדורגל שאולי עדיף שהבינה המלאכותית תעשה, אני לא אגיד איזה. שירות לקוחות, מעולה, שירות לקוחות, אני אתעכב על זה, מאוד נכון. תראו, היום חברות ענק בשוק, בעולם, מצמצמים את כל תחום שירות הלקוחות, כי מי עונה היום, וזה קורה לכם הרבה, שאתם מתקשרים אולי למוסדות כאלה ואחרים לבקש עזרה, בוט, בינה מלאכותית, עונה ויודעת לכוון אתכם בעצם, לפי השאלות שהגדרת, לפי מילות קוד שהיא מכירה, לאזורים שאתה מחפש. אבל, וזה אבל הגדול, לעולם,
אני רגע, רופאים, הרופאים, לפני שאני מסיים במשפט, רופאים, היום בינה מלאכותית עוזרת בתחום הרפואה, בתחומים מטורפים, ועושה באמת פעולות מאוד מאוד מורכבות. ויש פה מישהו שכתב נקודה מעניינת, ואני אתעכב עליה, ובזה אנחנו נזכור. יש פה מישהו שכתב שפסיכולוג, פסיכולוג זה לא יחליף, לא יחליף לעולם. אני טוען שבינה מלאכותית, אולי, שבינה מלאכותית, היא בעצם באמת בכל מקום, בכל תחום, בכל עולם שאנחנו, בכל כמעט נגיעה, זה אצלנו ביד, באייפון, בכל דבר, זה לא יחליף לעולם את בעצם את השיחה האנושית, או את המגע של הבן אדם ואת הרגש. אני טוען שהבינה המלאכותית היא תמיד תהיה כלי עזר, שהיא לעולם לא תצליח להחליף את הבן אדם, בעולמות הרגש, בעולמות העמוקים של הבן אדם, ומבחינתי זו בשורה, כי אנחנו רואים היום שהבינה המלאכותית באמת היא נכנסת לכל מקום, ואתה צריך להיות שם, זאת אומרת בסוף אנחנו, כל המקצועות, הרבה הרבה מקצועות שאתם תפגשו בעוד 10 שנים, ועוד רגע בעולמות של הצבא, כל בעצם הדברים המודיעיניים והטכנולוגיים וכן הלאה, באמת מתבססים הרבה על יכולות של בינה מלאכותית, אבל אני חושב שההבנה שהאדם לעולם, שהמכונה לעולם לא תחליף את האדם בתחומים העמוקים, ולכן השילוב הזה הוא נהדר, השילוב של הבינה מלאכותית ככלי עזר, פלוס האדם והרגש שלעולם לא, מכונה לא תחליף, זה השימוש המושלם. מילה אחרונה, הרבה פעמים אנחנו שומעים, הרבה פעמים זה נשמע מפחיד, זה נשמע גדול, זה נשמע רחוק ממני בינה מלאכותית. אנחנו נגיד שהתחומים האלה הם חשובים, הם פתוחים, הם משתנים כל הזמן, וכל יומיים אנחנו מנסים להדביק את הפער ויוצא משהו חדש, אבל יש המון המון כלים שהם באמת ידידותיים, הם חינמים. עשינו פה ממש מבוא קטן, השתמשנו בסדרה שקוראים לה וידנוט, בעצם באתר שקוראים לו וידנוט, אבל יש אלפים של תוכנות ומקומות. זהו, אני מוציא אתכם עם משימה. דמות, צוות שמייצר דמות, או תלמיד שמייצר דמות, על הסברה, דמות וירטואלית שמסבירה את הצד בעצם של איך הוא חווה את המלחמה, איך הוא חווה ככה את התחושות בימים האלה, מוזמן לשלוח למייל שאנחנו נצרף. סגית, אם תוכל לצרף בצ'אט רק את המייל שלי, אנחנו נשמח לראות ככה דמויות שאתם יוצרים, וזהו, ואני מאחל לכם, שיהיה לכם באמת ככה בשורות טובות, ימים שקטים לכולם, ותודה רבה על ההקשבה, ואנחנו ניפגש גם מחר בדברים מאוד מאוד טובים, ומי שיעלה איתנו ביום חמישי בפייק ניוז, נראה קצת איך יוצרים סרטונים, איך זה משנה ככה את העולם. זהו, תודה רבה על ההקשבה, ושיהיה לנו ימים יפים, אמן.